ואתה מחר נכנס לכלוב, אדוני. אתם עושים בעיות ביום ההובלה. אנחנו למעשה פה בדירה שמחר בבוקר עוברת. הדבר הכי חשוב שאנשים מזלזלים בזה, משאירים המון שאריות לסוף. מה שקורה ביום ההובלה, המובילים מגיעים לפני שהלקוח בכלל מבין מה קורה. כל הדירה, כל מה שפה כבר למטה במשאית. המשאית תרגנת לתזוזה וזזים, ואז נשארים פה המון דברים קטנים, שהלקוח מוצא את עצמו, מגיע אחר כך עם הפרייבט שלו, מתחיל לאסוף ולעשות הובלה משנית. וזה מיותר, לארוז את כל הבית, שהבית יהיה ארוז, והכל בפנים, ולהכין קרטון אחד שזה דברים של אותו יום, שיהיה את הקפה, את הסוכר, כל הדברים שצריך באותו יום להתארגן, חומרי ניקוי ודברים כאלה. חוץ מזה, כל הבית ארוז. במקרה פה יש לנו חתול, אז החתול הזה אמור להיות בכלוב, הם עושים בעיות ביום ההובלה. מאוד חשוב. מעבר לזה, בית פה לא מוכן להובלה. יש פה עוד כמה דברים לארגן. יש פה כמובן דברים שהמובילים יארגנו, כמו לעטוף את התמונות, לעטוף את הטלוויזיה ולפרק אותה, אבל אני מדבר על הפיצ'ף כסחטנים שמפוזרים פה מסביב, זה אמור להיות ארוז ומוכן מחר בבוקר להובלה. כולם מרוויחים מזה, המובילים מרוויחים מזה, הלקוח מרוויח מזה, ההובלה רצה חלק, הכל מאורגן ומסודר.